landing checklist. Approaching minimums. Minimums. 200. 100. 100. 50. 40. 30. 50. 40. 20, 30. 10. 20. Ladies and gentlemen, we will be taxiing for the next few minutes, so please remain seated with your seatbelt fastened until the captain turns on. Gwiltheid rabotai, nachatnu ועתה ביד. אנו שבו במקומותיכם, כל עוד שלט המורה להדק חגורות, מואר. אינכם מתבקשים לנקוט משנה זהירות בפתיחת התאים שמעל לראשכם, על מנת למנוע נפילת חפצים. אלו מכם הזקוקים לעזרה, מתבקשים להישאר במקומם עד לירידת כל הנוסעים. בשם אל על, הקברניט וצוות הטיסה, אנו מודים לכם ש...